צהריים טובים, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הדברים שנאמר יהיו להמשך הצלחתכם בלימוד התורה. אני כמובן מצטרף לדברי הקודם, הרב טוויל, שדיבר והודה לכל הגורמים, המשתתפים, המארגנים, המאפשרים וכולי. מאיר לסר. וגם לרב מאיר לסר. וגם... הרב יגאל מייסד השיעור. מהרב יגאל מייסד השיעור. וגם לרב ארליך אליעזר, שהעביר את השיעור. בעל ההזמנה. בעל התורם. בעל התורם, שהביא את האוכל, שכולם אוכלים ונהנים. כן. אנחנו נקשור משהו גם כן, אני חשבתי שסיימתם כבר את כל חובת הלבבות, אז כבר התמקדתי בשער האהבה. אבל מכל מקום, הרב קרייזווירט, שהיה רבה של אנטוורפן, זיכרונו לחיי העולם הבא, אמר שהוא התקשה מאוד במשנה, שאומרת חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר, בצלם אלוהים עשה את האדם, ברא את האדם. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר, בנים אתם לשם אלוהיכם. חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה, חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה, שנאמר כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. והוא התקשה במשך שנים. מה התוספת הזאת שנאמר חיבה יתרה נודעת להם? גם בלי להגיד את המשפט הזה, נבין מה שכתוב. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לשם אלוקיכם. למה צריך להגיד חביבין ישראל שנקראו בנים למקום? חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. ואחר כך לומר את הפסוק כראיה, בנים אתם לשם אלוקיכם. הוא ראה כמה תירוצים לא התיישב לו. ועד שקרה מקרה, לפני מלחמת העולם השנייה, בא אליו יהודי, זקן, ואמר לו שהוא חושש מהמלחמה ולכן הוא סומך עליו, הוא ישאיר בידו צבא שאם חלילה יקרה הוא משהו אז שייתן את הצבא הזאת לבן של, שלא נמצא כרגע פה שהוא יכול למסור לו. עברה המלחמה וממה שחשש היהודי קרה והרב התחיל לחפש את הבן. שנה, שנתיים, עשר, עשרים, לא מוצא. איפה שהוא מברר, שואל, לא ידוע. יום אחד הוא נוסע ברכבת, ועולה יהודי מבוגר, מתיישב לידו. ואתם יודעים, כמו יהודים, מה נשמע? והם גלגלים. לקראת סוף הנסיעה, אומר לו, דיברנו, דיברנו, אבל עם מי דיברתי? מי כבודו? אז הוא אמר לו, אני שמי כך וכך. הוא שומע את שם המשפחה של הזקן. אז הוא אומר לו, אתה מכיר אולי את הפלוני אלמוני? הוא אומר לו, מה השאלה? זה אבא שלי. הוא אומר לו, אותך אני מחפש 20 שנה. מה קרה? הוא אומר, הוא שאיר לי צבא. טוב. מתגלגלים הדברים, הוא נותן לו את הצבא, הוא פותח אותה, והוא רואה שאבא שלו הוריש לו 3.25 מיליון דולר בשוויץ. בזמנים ההם זה הון עתק. אבל היהודי הזה, אין לו כסף אפילו לנסוע לשוויץ. אז הוא אומר לרב, אין לי כסף לנסוע לשם, לבנק. הוא אומר לו, אין בעיה, אני אלווה לך, אתה תיסע, מה הקטח הזה? זה היה מעשה. עומד הרב קרייזווירט
בבית הכנסת ושואל, האם היהודי הזה, ב-20 שנה האלה שחיפשתי אותו, הוא היה עשיר או עני? עני. לא, הוא היה עשיר, אבל עני. עשיר, במציאות הוא עשיר, הכסף שלו, כסף מונח בבנק, זה שלו, הוא עשיר. אבל במציאות לא על הנייר, רק הוא לא ידע שהוא עשיר, לכן הוא היה עני. הוא לא ידע. הוא אומר, ואז נפל לי הסימון, והבנתי את המשנה. חביבין ישראל, שנקראו בנים למקום, זה לא שווה כלום. חיבה יתרה נודעת להם. אם נודע להם שהם בנים של הקדוש ברוך הוא, והם מתהלכים כבנים, כעשירים, כבנים של הקדוש ברוך הוא, או, זה חיבה יתרה נודעת להם, שנאמר בנים אתם לשם אלוקיכם. בלי הידיעה הזאת, אז הם עניים. עניים גדולים. מי מאיתנו הולך פה בשוויץ וחושב ומרגיש שהוא הבן של הקדוש ברוך הוא? אם הייתם הבנים של הנשיא או ראש ממשלה, אני לא יודע מה יש לכם פה, בטח הייתם מרגישים כמו הבן של. אבל מי הולך ברחוב ומרגיש שהוא הבן של הקדוש ברוך הוא מלכו של עולם? מי? כתוב בתורה במפורש, בנים אתם לשם אלוקיכם. מי מרגיש ככה? אומרת המשנה, חיבה יתרה רק אם זה נודעת לכם. אתם חביבים מאוד, אבל אתם יודעים בכלל שאתם הבנים? היה אדם בגיל 90 שקיבל מכתב ממשרד הפנים, ואמרו לו במכתב ש... מגיע לו 9 מיליון דולר. ובשורה הבאה כתוב, מצטערים, מזה 50 שנה חיפשנו אותך, נאתר אותך, אבל לא מצאנו. עכשיו התגלה לנו הכתובת. הבן אדם הזה לא יחזיק מעמד, אחרי שהוא שומע שבגיל 90 שאין שיניים ואין ברכיים ואין כלום, שעכשיו יש לו 9 מיליון דולר, מה הוא יעשה עם זה? לאן ילך? אז אותו דבר זה בן אדם. אדם הולך בעולם, הוא לא יודע שהוא היורש הגדול, היורש הגדול. תורה ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב, יש לנו ירושה, כל התורה, שהמלאכים נלחמו בעבורה שתישאר אצלם, נמסרה לנו. וזאת הירושה רק לנו, לקהילת יעקב. מי הולך כיורש של התורה? מי מרגיש את זה? חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה, שהקדוש ברוך הוא עם הכלי הזה, עם התורה, הוא ברא שמיים בארץ. ואנחנו פועלים בכל העולמות, אנחנו פועלים בלימוד התורה בכל העולמות כולם, משפיעים על העולם כולו. לכן התנגדו המלאכים, כי עכשיו הם מסורים בידינו. או שאנחנו מעלים את העולמות, או שמורידים את העולמות. אז שוב פעם, מי יודע שהוא יורש כזה גדול? יום אחד הרב אלעזר בן דוד, אחד מהרבנים החשובים, זכרונו לחיי העולם הבא, שהקים את אור החיים, סמינר לבנות בבני ברק, עשרות אלפי בתים הוא בנה. אז הוא אומר שהוא פעם התהלך בדרום אמריקה, והיה לו תואר של יהודי, ועצר אותו גוי במהלכו ברחוב, ואמר לו, אתה יהודי? אמר לו, כן. מה זה אומר? אומר לו, אני קראתי עליכם בתנ"ך, בבייבל. אז הוא אומר לו, מה קראת? אומר שאתם הבנים של הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לו, נו. הוא אומר לו, תמיד אני חיכיתי מתי אני אזכה לפגש עם הבן של הקדוש ברוך הוא, ועכשיו אני פוגש אותך באמצע הרחוב. אומר לו, נו, ו... אומר לו, אבל תמיד הייתה לי שאלה, ועכשיו יש לי הזדמנות לשאול. אני גוי,
אתה יהודי. כשאני הולך ברחוב, אני יודע על מה אני חושב, על מה אני מסתכל. מעניין אותי הבן של הקדוש ברוך הוא שהולך ברחוב, על מה הוא חושב, על מה הוא מסתכל. הרב אמר, הוא עשה אותי כזה קטר, ברגע. מי הולך ברחוב ומרגיש שהוא הבן של הקדוש ברוך הוא, שהוא הייצוג הגדול, ישראל אשר בך התפאר, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. מי הולך ומרגיש ככה? אם יבוא איזה גנרל, או איזה פרופסור, או איזה מישהו בעל תואר כלשהו, איך אנחנו מתכווצים, וכאילו מי מדבר איתנו ומה? צריך לעבוד על זה. להרגיש בנים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו הנציגות שלו בעולם. זה מחייב. יש לנו אבא שהוא מלך העולם. הקדוש ברוך הוא מלך העולם. בברכות שאנחנו מברכים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, צריך לדעת מה אנחנו אומרים. תקנו לנו חכמים להגיד ברכות, מה אנחנו אומרים? ברוך אתה, מה זה ברוך אתה? אנחנו מברכים אותו. מי שבר רחבותינו, מברכים אותו. אז יש בזה כמה פירושים. הפירוש בהמון שזה הילול ושבח, מהללים ומשבחים את השם. אבל יש אומרים, על פי הקבלה, שהקדוש ברוך הוא מקור הברכות. הוא המקור לכל הברכות. והגאון ורבי חיים מוולוז'ין אומרים שבעצם אנחנו אומרים ברוך, כמו להשפיע ברכה. וכשאנחנו אומרים את זה, אז הקדוש ברוך הוא משפיע בכל העולמות שפע למטה, שיורד ומשתלשל למטה בזכות זה שאנחנו אומרים. כמובן שבקדוש ברוך הוא אין שום שינוי בזה שאנחנו אומרים, אבל זה כמו כפתור שאנחנו מפעילים, באוטומט יורד שפע בזכות. וכשאנחנו אומרים אתה, מה הכוונה כשאנחנו אומרים אתה? כשאנחנו אומרים אתה, אז זה שיביתי השם לנגדי תמיד. זאת אומרת, אני מדבר ואני אומר ברוך אתה, אני צריך לשוות בעיניי שהקדוש ברוך הוא עומד מולי, ואני אומר לו ברוך אתה. אחר כך אנחנו אומרים שם השם, שם העצם של הקדוש ברוך הוא, שם הוויה. השם הוויה, הקדוש ברוך הוא מצד עצמו הוא נסתר, מצד פעולותיו הוא נגלה. אז כשאנחנו אומרים השם, אנחנו מתכוונים אדון הכל, היה, הווה ויהיה, שזה שם העצם. אחר כך אנחנו אומרים אלוקנו, שזה תקיף, בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. ויש שפע מהקדוש ברוך הוא שהוא נסתר אל אלוקנו, שאלוקנו זה גלוי. אנחנו רואים את פעולותיו בעולם, אז זה נקרא גלוי. ויש השגחה פרטית על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא משגיח, הוא אלוקנו בפרט. אחר כך אומרים מלך, שזה מראה על ייחוד הקדוש ברוך הוא שהוא אחד, שמולך. מלך העולם שהוא גם משגיח באופן כללי על כל העולם. אז אומרים נגיד, בורא פרי העץ, אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא ברכת הנהנים, אנחנו נהנים, שהוא בורא פרי העץ. וכשאומרים בורא, אומרים בפועל, כי כשאנחנו אומרים על ההמשכה שהקדוש ברוך הוא ממשיך מלמעלה את השפע למטה, בדרך של צמצום, אז בעצם כשאני נוטל רשות על ידי הברכה, אני גם גורם שיתחדש שפע עוד פעם, וזה נקרא בורא. עוד פעם בורא, אני גורם להיות בורא. אם אני לא מברך, אני גזלן.
אז אתה אומר, יש לנו אחריות, אפילו בברכות שתקנו לנו, אנחנו צריכים להתבונן בכל זה בשביל לדעת שאנחנו מכירים במלכותו, באלוקותו, כלפינו, שהוא אבינו, מלכנו, שאנחנו הבנים. יש לנו מחויבות. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? עם זו יצרתי לי, תהילתי יספר, שבראנו לכבודו. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו לתקן עולם במלכות שדי, וכל בני בשר יקראו בשמך, להפנות אליך כל רשעי הארץ, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. יש לנו תפקיד בעולם. ומי שלומד את ספר חובת הלבבות, מגיע לשיא של השיאים, זה שער האהבה, שמי שזוכה להגיע להיות אוהב השם, שנאמר, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מועדיך, שזה חיוב על כל ישראל להגיע לאהבת הבורא, ולא אהבה זולתו. אז כשמגיעים לסוף, הוא אומר שיש כמה סוגי אוהבים. ועכשיו הוא אומר ככה, ומהם, אחד מאלה שנקרא אוהב השם, שיאשר ויורה לעבודת האלוקים, בין ברכה, בין בקשה. זאת אומרת, בן אדם צריך לאשר את האנשים, ליישר אותם בדרך, להורות להם איך עובדים את האלוקים, לעורר אותם, להכיר להם את האלוקים, ולהגיד להם איך עובדים אותו. בין ברכה, בין בקשה. לפעמים צריך לדבר ברכות, לפעמים צריך לדבר בקשיות קצת. כפי הצריך לזמן ולמקום ולכיתות בני האדם. אז זה משתנה לפי מקום, לפי זמן, לפי סוגי האנשים, לפי הרמה, ולפי מעלותם. מהגדולים ועד אנשי השוק. זאת אומרת, שלא אמר אדם, כמו שאומרים כולם, מי אני, מה אני, אני אלך להגיד, להעיר, להוכיח, ליישר את מישהו, מה זה נוגע אליי? מה אני רב? מה אני... רבי יונתן אייבשיץ אומר שכשאדם פשוט מתקן את חברו ואומר לו, אני בדיוק כמוך, אבל למה אתה עושה ככה? אפשר לעשות ככה וככה, לא חבל, ככה וככה. הוא אומר, הוא ישפיע יותר ממני. למה? הוא אומר שאם אני אגיד לאנשים, יגידו, או, רבי יונתן אייבשיץ, אני יכול להיות כמוהו, הדרישות שלו, אני יכול להיות כמוהו. אז הוא אומר שאדם פשוט יכול להשפיע על חברו יותר ממני. מכל מקום כתוב פה שמי שאוהב השם, אז הוא מוכיח ומיישר ומורה דרך השם. בין ברכה, בין בקשה, גם את הגדולים. וגם אנשי השוק. כמו שאמר החכם, ישמע חכם יוסף לקח, ועוד פסוק לתת לפתאים עורמה. למה הוא מביא רבנו בחי שני פסוקים? פסוק אחד אמרנו הגדולים, ישמע חכם יוסף לקח, אתה פונה לחכם. אם הוא חכם באמת, אז הוא יוסף לקח, הוא יודע לך שאתה מעיר לו. וגם לתת לפתאים עורמה, אלה שהם אנשי ההמון שלא מבינים מעצמם הרבה, וראוי לך אחי לדעת כי זכויות המאמין, אפילו אם יהיה מגיע לתכלית הרחוקה בתיקון נפשו לאלוהים יתברך, ואילו היה קרוב למלאכים במידותם הטובות ומנהגיהם המשובחים והשתדלותם בעבודת הבורא ואהבתם הזכה בו, אינם כזכויות מי שמורה בני אדם אלא דרך הטובה ומיישר הרשעים אל עבודת הבורא, שזכויותם נכפלות בעבור זכויותם בכל הימים ובכל הזמנים. אומר רבנו בחי דבר מדהים. אומר, תקשיב, אתה תדע לך, אתה רוצה לבדוק זכויות של בן אדם, כמה זכויות יש לו, איך אתה בודק? אומר ככה, ניקח אדם שיש לו זכויות בהיותו מאמין גדול בשם, מאמין גדול בשם.
ואפילו שהוא הגיע באמונתו לתכלית הרחוקה ביותר, ואפילו הגיע קרוב למלאכים, יש נוסחה שונה שאומרת מגיע לנביאים. במידותם הטובות, יש לו מידות ממש של מלאכים, של נביאים. מנהגים משובחים של מלאכים ונביאים. משתדל בעבודת הבורא כמו מלאכים, כמו הנביאים. ויש לו אהבה כמו שיש לנביאים ולמלאכים. אהבה זכה לשם. אם תקחו אחת, תציירו מישהו כזה, אינם הזכויות שלו, אינם כזכויות מי שמורה בני אדם, אלא דרך הטובה ומיישר הרשעים אל עבודת הבורא, שזכויותיו נכפלות בעבור זכויותם בכל הימים ובכל הזמנים. זאת אומרת, בואו ניקח דוגמה, היא תפחיד אתכם קצת, אבל זה מה שכתוב. אם יש לנו את הגאון מבילנה, ודאי שכל התיאורים שנאמרו פה מתאימים לו, זכויות שיש לו, שהוא מאמין, מגיע לתכלית הרחוקה, תיקון נפשו לאלוקים, קרוב למלאכים במידותיו הטובות, המנהגים המשובחים, השתדלות בעבוד ואהבה זכה, אומר אינם כזכויות מי שמורה בני אדם אל הדרך הטובה ומיישר הרשעים אל עבודת הבורא. איך יכול להיות? הגאון מבילנה מילה ב-100% את הקנקן שלו. אל תסתכל בקנקן אלא מה שיש בתוכו. הוא מלא, הוא ירד והיה צריך למלא את שיעור הגאון מבילנה, הוא לא החסיר בעבודת הבורא כלום, הוא יצא מכאן מלא ועמוס 100%. מה יש לו? את ה-100% שלו, אנחנו מסתכלים עכשיו רק על עבודתו שלו הפרטית. הוא מילא את עצמו ב-100%. עכשיו יש מישהו אחר, שלא מילא את עצמו אפילו. הוא 60%. אבל הוא תיקן עוד אחד. והוא גם 60%. זה כבר 120%. כי הוא עושה כבר לא אחד, הוא עושה כבר ועוד אחד הוא תיקן. ועוד אחד הוא תיקן. ועוד אחד הוא תיקן. ועוד אחד הוא תיקן. רגע, רגע, עצור, עצור. אז כמה אחוזים יש לו? נגיד, הוא שמר שבת. והגאון שמר שבת. יפה. אבל הוא לא שמר שבת אחת. הוא שמר כמו מספר האנשים שהוא לימד אותם לשמור שבת. אז כל שבת שלו זה שווה ערך לכמה אנשים שהוא לימד אותם לשמור שבת. כמה הגאון שמר שבת? אחד. כמה הוא שמר לפי אנשים? עשה 10 בעלי תשובה, 10 שבתות. עשה 100 שבתות, כל שבת יש לו. הוא מניח תפילין, אבל יש עוד 100 ששמים תפילין בגללו. אז הוא מניח כל יום 100 תפילין. וכן על זה הדרך. עשה 1,000, אז זה ככה. זאת אומרת, זה מה שכתוב פה. שזכויותיו נכפלות בעבור זכויותם של אלה שהוא יישאר אותם בכל הימים ובכל הזמנים. זה לא נגמר עכשיו. הוא חי והם עושים, זה החשבון. הוא נפטר והם ממשיכים וזרעם. ובניהם, ובני בניהם, ומי שהשפיעו עליהם. כל זה שייך לאותו אדם שמיישר. זה נקרא אוהב השם. הרמב״ם אומר במצוות ואהבת את השם אלוקיך, שצריך להיות כאברהם אבינו. ואהבת זה לא רק שאתה תאהב את השם, אלא ואהבת תהיה מאהיב את השם על הבריות, כמו שכתוב את הנפש אשר עשו וחרן.
זה נקרא אוהב השם. אוהב השם זה לא אוהב את השם לבד. זה שדואג שכולם יאהבו אותו, שמפרסם את שמו תמיד, שמשבח אותו, שמעלל אותו. אבא שלך, מי לא רוצה שאבא שלו יכבדו אותו? אז יש לך אבא שבשמיים ואתה בן שלו. למה אתה לא דואג שכולם יעבדו את אבא? שהאחים שלך, הבנים שלו גם כן, כל ישראל אחים. למה אתה לא דואג שגם הם יאהבו את השם, יכירו אותו כמו שצריך? אז אומר שזה הזכות שמגיעה בעצם לבן אדם. כמובן שהגאון מווילנה לקחנו אותו כדוגמה, אם הוא היה עושה רק את עבודתו הוא. אבל כמובן שגם מוזיקה את הרבים. הוא לימד אחרים, הוא עמיד דורות, רב חיים מוולוז'ין, ישיבות וולוז'ין. עד היום הולכים בדרכו. הרבה מאוד מהליטאים הולכים בדרך של הגאון, וכן הלאה. אבל לקחנו אותו כדוגמה כאדם מושלם. אדם מושלם אם הוא רק אדם, והוא 100%, הוא לא מגיע לזכויות של מי שיורה את האנשים לדרך הטובה, ויישר את הרשעים לעבודת הבורא, כיוון שזכויותם נכפלות בעבור זכויותם בכל הימים ובכל הזמנים. ועוד אומר רבנו בחיה, וכן אחי, מי שאין מתקן אלא נפשו בלבד, תהא זכותו מעתה. ומי שמתקן נפשו ונפשות רבות, תכפל זכותו כפי זכויות כל מי שיתקן לאלוהים. אתם למדתם, אמרתם שער הביטחון. כתוב שמה שיש שניים שמובטח להם עולם הבא. זוכרים מי זה השניים שמובטח להם עולם הבא? שניים שמובטח להם עולם הבא, אחד זה מי שמחזיר בתשובה, שתיים זה נדבה מאת השם. אף אחד אין לו הבטחה שהוא בן העולם הבא. אפילו אם אדם יעשה את כל המצוות שבתורה, אומר רבנו בחיה, אפילו אם יעשה את כל המצוות, הוא לא יכול להזיר לקדוש ברוך הוא אחד מאלף אלפי אלפים ברוב ריבי רבבות טובות שהשם עושה. על אחת הוא לא יכול. גם אם תקיים תרי"ג מצוות כל חייך ולא תעבור עבירות ולא תעשה שום דבר, אתה לא יכול להחזיר לו אפילו על דבר אחד. מה עשית? מה שנצטבית. אתה עושה לו משהו? אתה הוספת בו משהו? עשית משהו? מה עשית? עשית מה שצריך לעשות. אתם נוסעים פה בסדר, נגיד בשוויץ, אתם מקבלים פרס? לא, אתה חייב לנסוע נכון. זה הכל. לא תיסע נכון? קבל רפורט. אבל אם אתה נוסע נכון, לא מגיע לך שום דבר. אפילו תעודה של אזרח טוב לא תקבל. תחיה 90 שנה ולא תקבל משוויץ תעודת אזרח טוב. רק תשלם רפורטים. אז זאת אומרת, רק מי שמתקן נפשו ונפשות אחרים הוא בן העולם הבא. ויש לנו ראיה מרבי עקיבא. במסכת שמחות פרק שמיני כתוב שרבי עקיבא ספד את הבן שלו שנפטר ואמר מובטח אני שהוא בן העולם הבא. למה? שזיכה את הרבים. הבן שלו היה תנא קדוש, והוא לא אומר שהוא היה תלמיד חכם עצום, בעל מידות עצומות ועסק בתורה תדיר, הוא לא אומר שום דבר. הוא אומר אני מובטח שהוא בן העולם הבא שזיכה את הרבים. והוא מביא לזה ראיה. הוא אומר ראויים היו ישראל לצאת ממצרים לולא משה ואהרון.
גם אם לא היו משה ואהרון, היו יוצאים ישראל ממצרים. למה? שהשם הבטיח לאברהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אז יש הבטחה אלוקית שעם ישראל יהיו בשעבוד כך וכך שנים, ואחר כך הם יצאו. אז יש הבטחה בתורה. אז אם אין משה ואהרון, הם יצאו. לצאת, הם חייבים לצאת. הוא אומר, ולמה יצאו על ידי משה ואהרון? כי אין מגלגלים זכות, אלא על ידי זכאי. והזכות של הגאולה, היא הייתה על ידי שני האישים האלה. ואם לא היו משה ואהרון, אז השניים הבאים בתור, שהיו הכי זכאים, הם היו גורמים ליציאת מצרים. ככה אומר רבי עקיבא, שמגלגלים זכות על ידי זכאי. מה זה ראיה? זה ראיה שמי שזכה את הרבים הוא בן העולם הבא. לכן הוא אומר, אני מובטח, אני בטוח שהבן שלי בן העולם הבא. איך זה מובטח? לא הבנתי, עוד פעם. בגלל שהוא זכה את הרבים, ואין מגלגלים זכות אלא על ידי זכאי. אם מגלגלים זכות, זה עדות שהוא זכאי בשמיים. כי איך גלגלו את הזכות? מי מגלגל את הזכות? מגלגלים את הזכות מן השמיים למי? למי שהוא זכאי. זכאי איפה? זכאי בשמיים. אז אם מגלגלים זכות של הגאולה על ידי משה ואהרון, אז ודאי שהם זכאים בשמיים. כי לא מגלגלים זכות, אלא על ידי זכאי. וכיוון שהבן שלי זיכת הרבים, מובטח אני שהוא בן העולם הבא, כי בשמיים הכריזו עליו שהוא זכאי. זה היחידי שרבנו בחיה אומר שהוא בן העולם הבא, היחידי. שמעתם? מי שמחזיר בתשובה הוא בן העולם הבא. מה עם השאר? הוא אומר, זה נדבה מהשם. נדבה. ובשער האהבה הוא אומר במפורש, וכן אחי, מי שאין מתקן אלא נפשו בלבד, תהיה זכותו מעטה. מתקן נפשו, מתקן, מתוקן, חותמת, מתוקן. אבל אם הוא מתקן את נפשו בלבד, תהיה זכותו מעטה. ומי שמתקן נפשו בנפשות רבות, תכפל זכותו כפי זכויות כל מי שיתקן לאלוהים. כמו שאמרו ריבותינו זיכרונם לברכה, כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו. ואמרו, משה זכה וזיכה את הרבים, זכות הרבים תלוי בו, שנאמר, צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל. יש פה קושיה גדולה. כתוב, כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו. משה רבנו חטא או לא חטא? כולם יודעים שמשה רבנו חטא במה מריבה. אז איך כתוב, כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו, ועוד אתה מביא לי את מי? את משה שזכה וזיכה את הרבים. זכות הרבים, הכל תלוי בו. יש ספר תולדות שמשון, בעל הזרע שמשון, בן נחמני. הוא כותב על המשנה הזאת, מה שאומר את זה, איך אומר דבר כזה? הרי זה סתירה ומיני הובה. אחר כך הוא אומר, וכל המחתית הרבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אין מספיקים בידו לעשות תשובה, כמו מי? ירובעם בנבד שחטא והחטית ישראל. אין מספיקים. הוא אומר, גם זה לא נכון. איך אפשר להגיד שלא מספיקים בידו? הרי הקדוש ברוך הוא פנה אליו אישית ואמר לו, אני ואתה ובן ישי נלך בגן עדן, ת
תשוב. אז מה, אם לא מספיקים, אז איך אתה מביא דוגמה שהיא לא נכונה לכאורה? אז הוא מתרץ ככה. באמת משה רבנו לא חטא. החטא של מי מריבה, הקדוש ברוך הוא גלגל זאת, שיעשה זאת משה רבנו. למה? כדי שלא ייכנס לארץ. למה? כדי שהוא יכניס את כל מתי מדבר שלא היו ראויים להיכנס לארץ, הוא יכניס אותם בתחיית המתים ויביא אותם. וכיוון שהוא זכה בזיקת הרבים, הוא דאג שאנשים לא יחטאו, אז לכן אין חטא בעל ידו. ומה שאתם חושבים שזה חטא, זה גלגול מעט השם, כדי שגם לאחר המיטה הוא ימשיך לזכות אותם ולהכניס אותם לארץ ישראל. זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא גלגל בידו את החטא הזה, שאנחנו קוראים לו חטא, שבעצם הוא לא חטא. וכל זה בשביל לזכות את הרבים. אז עכשיו זה מסתדר. אין חטא בעל ידו, כי זה לא חטא. וכיוון שהוא זכה בזיקת הרבים, הזכות הרבים תלויה בו והוא יכניס. אותו דבר עם ירובעם בן נבט, שאומר שירובעם בן נבט, כל זה מדובר שחטא בחטית ישראל, זה אם הם לא היו אנוסים. אם הם היו אנוסים, אז זה תלוי בו, החטא ולא בהם. כי גזרת מלך, הוא אמר להם לא נכנסים לירושלים, נגמר רק פה בפרדסאות האלה וזה. אבל כשבא הושע בן אלה וביטל את הפרדסאות ואת השומרים, והיו יכולים כבר לעלות לרגל ירושלים, ישראל מעצמם לא עלו. או אז הם נהיו תלמידיו. הם הלכו בדרך שלו, ולכן הם רואים לעונש. ולכן הוא בהתחלה בא אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, שחטא הרבים תלוי בו. בו ולא בהם. לכן אמר לו בו. תפס אותו בבגדו. מה זה בבגדו? שהוא בוגד. תפס אותו בבגדו ואמר לו בו, תשוב. אמר לו מי בראש? אבל בא אליו ואמר לו, תשמע, יש לך אפשרות, זה תלוי רק בך. הרי כתוב שלא יהיה הוא בגן עדן והתלמידים שלו בגיהנום. אבל אם הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, זה תלוי רק בו, אז אין לו עדיין תלמידים. אז בוא תחזור. הוא לא רצה. ועם ישראל גם כן הפכו להיות התלמידים שלו. כי אם לא היו עוברים בזמן הושע בן אלה, שהוא התיר להם כבר לעלות, אז הם לא היו תלמידיו. והם היו נקראים אנוסים, ולא היה עליהם עוון פלילי. אבל כיוון שהם עשו, אז גם שלהם תלוי בו. טוב, זה היה רק ככה ב... אז אומר פה, שכל המזכת הרבים אין חטא בעל ידו. ומשה זכה בזיקת הרבים, זכות הרבים תלויה בו כל עם ישראל שמקיימים את כל התורה. בכל הדורות, הכל שייך למשה רבנו. הכל בכל מכל כל. לכן הוא רצה להיכנס לארץ ישראל, שגם מצוות התלויות בארץ, הוא ייתן אותם לעם ישראל, וגם זה יהיה תלוי בו. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, יש לך מספיק, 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 אתה יושב לימיני, אל תדאג, הכל בסדר. אז צדקת השם עשה ומשפטיו עם ישראל, פירושו של דבר שהוא לימד אותם תורה וכו' וכו'. ועוד אומר שלמה המלך, ולמוכיחים ינעם ועליהם תבוא ברכתו. מי שמוכיח את חברו, כמו שהתורה מצווה כל יהודי, הוכיח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. אם אתה רואה שהוא עושה עבירה, ואתה לא מעיר לו, אתה נושא גם כן בחטא שלו. כמו שאומר אבן עזרא. אבן עזרא אומר, בלא תגנוב, אם אתה רואה גנב, ואתה לא מעיר לו כלום, אתה גנב בעצמך, נחשב גנב. נייח לך בגניבה שלו. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שיש לו הוכיח. אם אתה שומר על הפרופיל שלך, על הסטטוס שלך, על המצב שלך, אז אתה לא אוהב את השם, אתה אוהב את עצמך. אבל אוהב השם זה דואג שכולם יעבדו את השם. אז לכן למוכיחים ינעם, הם יזכו להיות בנועם העליון,
ותבוא עליהם ברכת טוב, ברכתו של הקדוש ברוך הוא, ברכת התורה, כי לקח טוב נתתי לכם. ואמר מלאכי, תורת אמת הייתה בפיהו, מדובר באהרון הכהן, ועוולה לא נמצא בשפתיו, ובסוף כתוב, רבי משיב מעוון. זאת אומרת, להשיב מעוון, זה רק מי שיש לו תורת אמת בפיהו. אם יש בו תורת השם, אמת, הוא יכול להשיב מעוון. אותו דבר כתוב, תורת השם תמימה משיבת נפש. אם התורה שלך היא תמימה שלמה בשלמות, אז היא יכולה להשיב נפשות, משיבת נפש. דרך אגב, זה בראשי תיבות תימנית. ואמר דניאל, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם בעד. כמו שהכוכבים מאירים לעולם בעד, ככה מי שמצדיק את הרבים, מי שמלמד אותם ללכת בדרכי התורה. ועל כן ציווה הקדוש ברוך הוא להוכיח את המקצרים, כמו שנאמר, הוכיח תוכיח את עמיתיך, יש מצווה. להוכיח את אלה שמקצרים בעבודת השם. אתה רואה מישהו שלא עושה את העבודה כמו שצריך, עבודת השם, חובה עליך להוכיחו, כמובן, בדברי נועם והכל וכו', אבל להוכיח את המקצרים, וזה אומר את התורה מפורש, הוכיח תוכיח את עמיתיך, כמובן שהוא עם שאיתך בתורה. אין לנו חיוב להוכיח את החילונים שהם כופרים, או אלה שהם חללי שבתות וזה, זה רק חסידות. אבל את אלה שהם שומרים תורה ומצוות, חובה להוכיח אותם על כל דבר ודבר, לתקן אותם. ושואלים חכמים, עד איכן תוכחה? כמה אני צריך להוכיח? עד מתי? כמה? אז כתוב אפילו 100 פעם, הוכיח תוכיח, אפילו 100 פעם. אבל עד מתי? אמר רב, עד כללה, ושמואל אמר עד הקאה, ונפסק עד הקאה. זאת אומרת, אם אתה מוכיח מישהו והוא גוער בך, תמשיך. אם הוא מקלל אותך, תמשיך. אם הוא בא להקות אותך, תפסיק. פה אתה כבר פטור. כמה אתם מכירים כאלה? ואומר עוד רבנו בחיי, מוכיח אדם אחריי, חן ימצא. וואי, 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 זה פסוק חזק ביותר. משלי כפחית. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמוכיח אדם ללכת אחריי, חן ימצא. הוא מוצא חן בעיניי. אתם יודעים מה זה למצוא חן בעיני השם? אתם לא יודעים. כתוב שנוח מצא חן בעיני השם. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שנוח, עם כל הזכויות שהיו לו, ואת האלוהים התהלך נוח, עדיין הוא לא היה ראוי לנצל במבול. לא היה ראוי. הוא לא הוכיח את הדור. הוא לא הוכיח אותה. אבל נוח מצא חן בעיני השם. היה לו איזה משהו שמצא חן אצל הקדוש ברוך הוא. וזה הציל אותו מהמבול. המציאות חן הזאת היא הצילה אותו. עכשיו בואו תבינו כמה זה למצוא חן בעיני השם, שמשה רבנו, אחרי שהוא משה רבנו, עם כל המעלות שאנחנו לכאורה יודעים, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אם נא מצאתי חן בעיניך. אם, נא. מצאתי חן בעיניך. אתם יודעים מה זה למצוא חן בעיני השם? זה אדם שצריך להיות שומר תורה ומצוות כמו שצריך והכל, ואחרי כל זה יש לו נשיאות חן אצל הקדוש ברוך הוא מיוחדת, בגלל כך וכך וכך. ואומר שלמה המלך, אבל מי שמוכיח אדם אחריי, חן ימצא. ישר אתה מקבל חן אצל הקדוש ברוך הוא, מה שתבקש ממנו ייתן לך. זה מי שזוכה לאהוב את הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני הולך להגיד לכם דבר שאני חושב שאוזן לא שמעה. אמנם שמעתי את זה בעבר, אבל לא יודע כמה הבינו. גם עכשיו מה שאני אומר, אני מאמין שאתם מבינים מה אני אומר.
אבל מבינים פירושו עושים לאחר שמבינים. זה נקרא שמבינים, אם לא, אז מה הבנת? אם אני אומר לך שעכשיו, אם תגיד 1, 2, 3, תקבל $1,000, אתה לא אומר 1, 2, 3, אז לא הבנת מה אני אמרתי. לא יכול להיות שאתה לא רוצה $1,000. כן. אז זאת אומרת, אנשים ודאי יגידו 1, 2, 3. אם אנחנו קוראים את זה ומבינים את זה, אז צריכים להפוך להיות כאלה. אז בואו תשמעו עד איפה זה לא להאמין. אומר הספורנו על הפסוק, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי. הוא עשה את המשמרת המיוחדת לי שהיא לגמול חסד. מה זה גמול חסד? זיכוי הרבים. כאמרו, כל אורחות אדוני חסד ואמת. הקדוש ברוך הוא בעצמו עושה חסדים, עולם חסד יבנה. ולהורות חטאים בדרך. אברהם אבינו, אני אוהב אותו, למה אני אוהב אותו? אברהם אוהבי, למה אני אוהב אותו? אני אוהב אותו בגלל שהוא מורה את החטאים בדרך. מה שלמדנו עכשיו ברבנו בחיה. וזה עשה כאשר קרא בשם השם. היה מקהיל קהילות וקורא בשם השם ואומר להם מי זה השם ואומר להם מה צריך לעשות כדי לעבוד אותו וכו'. ושמר גם כן מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. זה גם כן, זה גם היה לו. אבל על מה אני אוהב אותו? על שהוא הורה לרשעים את הדרך. נלחם נגד עולם שלם. תקשיבו טוב. שנצטוו בני נוח, הוא הלך ואמר להם את מה שציווה הקדוש ברוך הוא את בני נוח. ובכן היה נאה דורש ונאה מקיים כמופת לרבים. הוא היה מופת לרבים. כי מה שהוא דרש מהאנשים הוא בעצמו קיים. והשם אוהב אותו. עקב אשר שמע אברהם בקולי. וישמור משמרתי. עכשיו תקשיבו טוב מה אומר הספורנו. הנה לי יצחק תלה בזכות אחרים. אתה בפסוק הזה וכן למטה. באומרו והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. אני לא מברך אותך בזכותך. אני לא מברך אותך יצחק בזכותך. יצחק כבר בעל העקדה נקרא. העולם עומד עליו. אומר, אבל אתה לא ראוי לברכה עדיין. אני לא מברך אותך, אלא בעבור אברהם עבדי. לא יאומן, תשמעו מה כתוב בפסוקים. והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. למה אני מברך אותך יצחק ככה? עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. אני לא מברך אותך בזכות עצמך, אלא בזכות אבא שלך, שאבא שלך שמע בקולי. אתם שומעים? ויצחק לא שמע בקולו? יצחק עשה כל... לא היה דבר שהוא לא עשה, אפילו מעבר לזה, מסר את נפשו למיטה, בגלל ציווי שקיבל אבא שלו מהקדוש ברוך הוא. הוא לא קיבל את הציווי ישירות. והוא הלך ועקד את עצמו, אומר, אתה עדיין לא ראוי לברכה. אתם מאמינים דבר כזה? לא ראוי, למה? אחר כך כתוב, הפסוק הבא, שוב פעם כתוב, וירא השם, וירא אליו השם בלילה ההוא, ויאמר אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא כי איתך אנוכי, וברכתיך, והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. שוב פעם, לא בגללך. אני מברך אותך רק בגלל אברהם עבדי. מה זה הדבר הזה? אתם יודעים למה זה? תקשיבו טוב, אומר הספורנו. וזה היה קודם שהתעורר יצחק לקרוא בשם השם.
בגלל שאתה לא עושה כמו אבא שלך, לעורר את העולם, לעבוד את השם, לעבוד אותי, אתה לא ראוי לברכה. יש מדרגה יותר גדולה מיצחק אבינו? אתה לא ראוי לברכה. אתה דואג שכולם יעבדו אותי או לא? לא. אתה לא ראוי לברכה. וזה היה קודם שתעורר יצחק לקרוא בשם השם. לכן בעבור ועקב אברהם עבדי. אבל אחר שקרא בשם השם, הוא תפס. שהוא לא קורא בשם השם. הוא שומע שהקדוש ברוך הוא ברך אותו בשביל אבא שלו. מה, הוא לא ראוי לברכה בעצמו? אז הוא אומר, אחר שקרא בשם השם נאמר, ואבימלך הלך אליו מגרר, ואמר, ראור, ראינו כי היה השם עמך, אתה ברוך השם. עכשיו אתה ראוי לברכה מאת השם. זה לא יאומן כי יסופר. אז רואים מפה עד כמה אדם יכול להגיע לשלמות הנפש, להגיע למדרגה של יצחק אבינו, ועדיין לא יהיה ראוי לברכה. לעומת זאת, מי שמורה את הרשעים, את הדרך הישרה, כתוב עליו שהקדוש ברוך הוא נותן לו כוח לברך כמו הפה של הקדוש ברוך הוא. ממש כמו הפה של הקדוש ברוך הוא. ואם השם גוזר גזרה, הקדוש ברוך הוא מבטלה בשבילו. תזכרו עוד פעם, רבנו בחיה אומר, אין אדם ראוי לעולם הבא ומובטח לעולם הבא, רק אם הוא מחזיר בתשובה. כל השאר זה נדבה. תבינו את זה. אני מסיים עכשיו בקטע נוסף מאור החיים הקדוש, שיסגור לכם את זה טוב. הפסוק בויקרא א' כתוב, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אומר באחד הפירושים שם, עוד ירמוז בפסוק הזה לצוות את אנשי חיל, להשתדל לקרב לבבות עם בני ישראל לעבודת השם. ולזה יקרא קורבן לשם. מה זה קורבן לשם? השם רוצה קורבן. איזה קורבן? שתקרב לו את הבנים שלו. זהו מה שהוא רוצה. כי על ידי חטא אדם ייפרד הדבקות של ישראל עם אביהם שבשמיים. אם אדם עושה חטאים, הוא נפרד מהשם. ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. עושה חטא, והיו עוונותיכם, מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. ואז הופכים להיות נבדלים ומרוחקים מהשכינה. והקדוש ברוך הוא, והאדון ברוך הוא יקפיד כביכול על הדבר, והתאווה לקרב אותם אליו. שמעתם איזה תאווה יש לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מתאווה, ממתין, מי יקרב לי את הבנים שלי אליי בחזרה. הם התרחקו ממני ואני מצפה, מי יהיה זה שיקרב לי את הילדים שלי בחזרה? אבל זה לא קל, זה להוציא מלא הארי. היצר הרע זה השטן, זה מלאך המוות. הוא לקח אותם ברשותו, וצריך להוציא את זה, את בלעו מפיו. אז זה מצווה לאנשי חיל, להשתדל, לא צריך להצליח אפילו, להשתדל, לקרב, לבבות עם בני ישראל לעבודת השם. זה נקרא קורבן לשם. על ידי החטא נפרדים, והשם יקפיד כביכול על הדבר ויתאווה לקרב אותם אליו. ולכן ציווה להוכיח לכל הרחוק ולקרב ליבו. וגם העניש למעלים עין מן הדבר. מי שלא עושה זאת ולא מוכיח הוא יתפס בעוון. ועל זה נאמר, וזה לך האות אשר ציווה השם להתחיל ממקודשיו. בחזקאל הנביא כתוב, התביא את התו על מצווחות האנשים החטאים וכו'. תו של דם, תו של דיו. מה ההבדל? אלה רשעים ואלה צדיקים. ומידת הדין באה וכתרגה, אמרה לקדוש, מה ההבדל בין אלה לאלה?
אמר לה הקדוש ברוך הוא, אלה צדיקים, אלה רשעים, לכן התו הזה של דם, מוות, וזה תו של דיו. אז מידת הדין לא שתקה. אמרה, אם אלה צדיקים, למה לא הוכיחו אותם? אתה כתבת בתורה, הוכיח תוכיח את עמיתך, למה הם לא הוכיחו אותם? אומר הקדוש ברוך הוא למידת הדין, אני יודע שאם היו מוכיחים אותם, לא היו שומעים להם. מה עונה לו מידת הדין? לוי, לפניהם מי גלוי? אתה, אבל הם איפה יודעים? הם מצווים הוכיח תוכיח. יצליח או לא יצליח? זה לא עליהם. אפילו עד הכה. ולא זזה מידת הדין עד שהקדוש ברוך הוא פסק שיתחילו מהמקודשים במידת הדין הרגה אנשים גדולים וצדיקים שידעו את כל התורה מאלף ועד תו. וממקודשי תחלו. אל תקראו ממקדשי תחלו, אלא ממקודשי. אז רואים שהשם מעניש גם אם לא מוכיחים. וזה לך עוד. אבל הגדיל הקדוש ברוך הוא את שכר המזכה, כמו שאמר התנא, כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו, כי ישמרנו אדוני משגיונות. שמירה יחידה. שום צדיק אין לו הבטחה ששומרים אותו מן השמיים משגיונות. מחטא. אף אחד בעולם, שום צדיק. רק מזכה הרבים. ולכן הוא אומר, זה הפסוק. הפסוק אומר ככה, אדם, דבר עם בני ישראל, אמרת עליהם, אדם, כי יקריב מכם. מה זה אדם? אומר לשון חשיבות, כמו שנאמר בזוהר. כי יקריב. את מי יקריב, הוא שואל, אור החיים הקדוש. פרש הכתוב, ואמר מכם, מהפחותים שישנם בכם, שפשעו בשם, ביומרו לאל, סור ממנו. ונתרחקו מדבקותו יתברך. את זה יקריב. אדם, כי יקריב, אני רוצה שהוא יקרב לי מכם, מכם הפחותים שבכם שעזבו דרך השם, וכאלה רשעים שאומרים לאל, סור ממנו. אני רוצה שתקריב לי את זה. ונתרחקו מדבקותו יתברך, את זה יקריב, ולזה קורא קורבן לשם, כי יקריב נצר מטעיו קודש לשורשו. מה, אני צריך את הבהמות? אני צריך את הבנים שלי בחזרה. ואדם כזה שעושה זאת, אין צריך להביא לא נדר ולא נדבה. וגם אין מציאות שהוא יביא חטאת ולא אשם, כי השם שומר אותו. כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו, אין חטא, אז אין שגגה, אז אין קורבנות. הוא לא צריך להביא לו חטאת ולא אשם. ואני לא צריך ממנו לא נדר ולא נדבה. זה הדבר הכי גדול שאני רוצה. זהו, זהו, זה אני מתאבא. תביא לי את הבנים. על דרך שאמרו חכמים, כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו. ואם אין שוגג, אין קורבן. ואחרי שגמר לומר לנו את מעשה קורבן הנכבד והמעולה, שזה אדם כי יקריב מכם, קורבן לאדוני, זה הקורבן הנבחר לקרב את אחינו בית ישראל. עכשיו הוא אומר, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. מה זה? תקריבו את קורבנכם, דבר זה ישנו בכל אדם, כי לא כל ישיגו בחינת רבים משיב מעבוד. מה קורה עם אלה שלא מצליחים לקרב את הרחוקים? אז אלה יביאו קורבן מן הבהמה, מן הצון וכו'. אבל הקורבן הנבחר זה זה. זאת אומרת, מה למדנו? למדנו שמי שאוהב את השם זה המדרגה הגבוהה ביותר. אבל באהבת השם זה לא מספיק שאתה אוהב את השם לבד, כמו שפוסק הרמב״ם בספר המצוות, מצווה שלישית, ואהבת זה שתהיה מאהיב את השם על הבריות, כמו אברהם אבינו ממש. וראינו שאפילו יצחק אבינו. ואפילו אם תגיע למדרגה של הגאון מבילנה ותהיה קרוב להיות מלאך ונביא והכל, לא יגיעו זכויותיך
למי שמקרב את האנשים לאביהם שבשמיים. נחזור להתחלה. בנים אתם לשם. אז עכשיו יש לכם חיבה יתרה, כי נודעת לכם. עכשיו אתם יודעים שהבנים של השם. אבל הבנים של השם היום הם מעוטים כאילו. כן? כמה אנחנו בעולם? קצת. אבל כל העולם עומד עלינו. ובתוך כל היהודים, כמה יש אנשים שהם באמת אוהבים את השם כמו שלמדנו? אז אם אנחנו בנותינו נעורר אחד את השני לתקן את דרכנו, מעבר לזכויות, מעבר להבטחה של עולם הבא, מעבר לזה, רק ככה יכולים להביא את הגאולה לישראל. הרי כתוב, אין ישראל נגאלין, אלא בתשובה. וככה פוסק הרמב"ם, שבאחרית הימים, ישראל עושים תשובה ומיד הם נגאלים. אז תנועת התשובה התחילה, כן? היו כמה עקבות כידוע, אבל צריך לאזור חיל ולא להפסיק, כי הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על התוצאות. התוצאות זה ביד השם. הבחירה זה בידינו, כמו שאומר רבנו בחיי. בידינו יש את הבחירה ואת הרצון והיכולת לבצע. ומה התוצאה? זה הוא קובע. לכן חשב לעשות מצווה ונאנס, ולא עשה, לא הצליח לעשות, כמי שעשה. כי הקדוש ברוך הוא דן אותנו לפי הבחירה שלנו, והבחירה היא הקובעת. מעכשיו, אחרי שאנחנו יודעים את כל זאת ואת המעלה והזכות של כל מי שיזכה לזה, אז כמו שאמרנו, אם אומרים 1, 2, 3, מקבלים $1,000. ואם מקיימים את מה שאני אמרתי, אז זוכים להיות בין העולם הבא, עם זכויות לאין שיעור, מה שלא חלמתם לפני השיעור, ומעתה יוצאים לדרך, אמן כן יהי רצון.